הבאת אותו כחתול רגיל, אבל הוא לא היה מוכן להישאר בבית. הייתי חוזר לבית, הורס את הבית, מהלל, בוכה, מפריע לשכנים. במסלול שלי מהבית לעבודה, אנשים ברחוב התחילו לעוף עליו, אמרו, יואי, זה חתול חמוד, מה, יש לו פייסבוק, יש לו אינסטגרם? אמרתי, לא, לא, זה חתול, זה לא בן אדם. אבל אמרתי, אוקיי, אני פותח. פתחתי לו פייסבוק ואינסטגרם, ואז פתאום זה התחיל לגדול מאוד מהר. הייתי מטייל איתו ברחוב, האנשים היו עושים איתו סלפי, מצטלמים איתו מיופי שמתלהבים. ואז הם מתייגים את עצמם ואת החתול בתמונה. יש לו איזה סרטון שראיתי שעשו לו איזה 1,000 שיתופים, אז אנשים משתפים, וככה הוא בעצם נהיה פופולרי. עכשיו יש לו כבר 86,000 עוקבים באינסטגרם, ועוד איזה 6,000 בפייסבוק. באמת יש מצב שהוא יגיע מתישהו למיליון עוקבים, ואם הוא לא יגיע, אז הבן שלו או הנכד שלו יגיע. נכון, סרג'י? הוא אומר נכון.